אוקיי. שמישהו פה בבית ייתן לי עוד חיים שאני אדע שאתם שם? שומעים. אוקיי, אני גם שומע אתכם, אז אם יש שאלות לפנות, אני זמין. אתה היום הראשון שלו קם בתור? מה לכם, מתמטיקה לפיננסים בבוקר? צהריים. אוקיי, בבוקר שלנו. ועכשיו את הסטטיסטיקה הסתברות, ועכשיו... אוקיי. טוב מאוד. תסבירו לכם את הטוב לסוף. אז בואו נתחיל. היי פורר. ארמון ג'באלי. כל הטלפון שלי זה 052 לוואטסאפים בלבד. ואני אענה שאני אראה שאני זמין. האימייל שלי זה זה, גם אפשר למצוא את זה באתר של הלמידה. מודל ג'ימר. אוקיי. עכשיו, איך שהבנתי, הקורס השנה יהיה בגלל לאור המצב 100% עבודת בית. בסוף, יש לנו מבט על גילי בית להגיש. שהמיקוד יהיה הגש, לא הגש, בשביל לקבל את הציון הסופי צריך להגיש אותה, מקבל את ה-V. הגשתם, אוקיי? אני לא בודק אם התרגילים לפעמים הם שום נכון או שום נכון, נכנס לתרגיל, בודק אותו, יש שם שאלות, ניסיון פתרון, שאלות, ניסיון פתרון, אז אני נותן ניקוד מלא, הגיש. נכנס שם, רואה קשקוש, רואה פרח, נותן אפס, לא השתתתי מאמץ, בסדר? זהו, אבל נתחיל. שם מקום המנה, חג לפרוצה, אנשים בבית שומעים, אני בשליטה איתם, הכל בסדר, אז בואו נתחיל דיבור ראשון. תגדיר מהי רציפות. דיברתם היום רציפות? כן. אוקיי. אז תהיה פונקציה מוגדרת בסביבה מסוימת של נקודה A, אז ה-F תקרא פונקציה רציפה בנקודה A, אם הגבול מתקיים, זאת אומרת אם אני מתקרב בנקודה הזאת A, על גבי הפונקציה, קיים, יהיה שווה ל-FA, אוקיי? זאת אומרת אם נקרא פונקציה, אני אזכר הפונקציה כמסילה, אני מתקרב לנקודה A, מכאן ומכאן, כמו שאני מתקרב על המסילה הזאתי, נגיע לערך כאן, כן? אוקיי. דוגמה של פונקציות רציפות, קיימת f, x שווה c, זה הפונקציה קו קבוע, כן? f, x שווה x, ונהיה עגולה, שפה 1, f x שווה x בריבוע f x שווה סינוס x
כן? כל נקודה על גבי הפונקציה שאני מזז, יש לי הגדרה ויש לי סיכוי. יש הגדרה או בהערה, א' כל הדפים האלה תמציאו אותם בלמידה במודל, תעשו לימידה, דוד פרלן אוניברסיטי, זה לימידה, דוד פרלן אוניברסיטי, ACIL, אתם תיכנסו ללמידה שלכם, למודול שלכם, תמצאו את הדפים האלה שם, מה שאתם חושבים על זה, זה לימידה, כן, לימידה, דוד פרלן, COIL, זה לימידה. אוקיי, לימידה, כן. גם תכתבו את זה לא נכון, הגוגל יראה לכם בחיבור סטודנט מהקבוצה הנכונה. אז הדף הזה כבר העליתי. גם משם נכנסים לזום. אוקיי, שם יש לכם את הקורסים שלכם. כל החומרים שאתם יכולים ללמד, אנחנו מעלים לי שם. הרגלי בית יהיו שם, המטלות יהיו שם. גם לא יודע שכל שבועיים יש מטלה אחת לשעה, בהתאם לנושא. המטלות הן לא כאלה קשות, עוד פעם זה לכתוב, להגיש, תגיד לי שהגשתי, לראות ניסיון של פתרון, להגיע לתשובה הנכונה זה גם טוב, כל שבועיים אני מפרסם אחרי שאני מפרסם את הציונים, הגיש לא הגיש, 0-100, אני גם כן מפרסם את הפתרון שלו על זה, לעבור, זאת התחלה טובה למבחן. בתור הסוף סמסטר נראה שהיה לכם גם מבחנים, טוב, יש לנו עבודה בעיה, לא צריכים להתחיל. טוב, זה לכם טוב בסמסטר. זה עבודה לא יודע, אמרה שרק שיהיה עבודת בית, לא אמרה לאיזה... לא יהיה דבר. אני לא יודע מה אפשר לעשות כאן עבודת בית, כאילו. בסדר, בוא נתקן. מתמטיקה. בוא נלך. אוקיי, אז אם הגדרנו נקודת רציפות, מה נגדיר עליה? קבוצה... אי רציפות. אי רציפות. אוקיי, נקודת אי רציפות סליקה. נאמר כי לפונקציה A יש נקודת אי רציפות סליקה ונקודת A. M הגבול. X שואף ל-A. מה זה הדבר הזה אומר? אני אמנע על גבי הפונקציה ומתקרב לנקודה הזאת. אוקיי? זה השאיפה, נכון? ה-X שלי שואף, ה-X הערך של X שואף ל-A, אני נע על גבי העקומה. אם הגבול קיים, והוא אינו שווה לערך של ה-A, אוקיי? או במידה ו F לא מוגדרת באותה נקודה. מי מתרגל עם אתכם גם הסמסטר? חוץ ממני, אלי גם נמצאת, אלכסנדרה? וגם מה? אוקיי. אלכסנדרה. היא טובה. דוגמה, נסתכל על הפונקציה הזאת fx שווה, צריכים משהו לא יהיה מותר, אז x למטה, עם סינוס x למטה, אוקיי? אז כמו שאנחנו שולפים בפונקציה הזאת לערך של 0, אוקיי, מה נקבל תשובה? שמתקרבים לאפס. לאפס, כשאני עומד על אפס אי אפשר להציב אפס למטה, נכון? כן. אבל אני יודע שהפונקציה הזאת כל שאני מתקרב לערך של אפס היא מתקרבת לערך מסוים. שם, בסביבה הזאת. אז בוא נסתכל על שני הפונקציות מורכבות. נסתכל על הפונקציה סינוס x. כל שאני מתקרב לאפס היא שואפת ל... כמו שאני שואף ל-0, סינוס x שואפת ל... בלי הערך חלקי. ל-0. רציפה, נכון?
חלקה 1 חלקי x שאני שואף ל-0 הוא שואף ל... אינסוף. אינסוף. נותנים x, 1 חלקי x, x שואף ל-0, שואף לאינסוף. זאת אומרת יש לי 1 שמתקרב ל-0 ואחד מתקרב לאינסוף. מי מתקרב יותר חזק? מה העוצמה שלו יותר חזקה? זה כבר תהליך הסופי. זאת אומרת אם זה מתקרב יותר מהר מדי לאינסוף, יותר אשר מזאת שמתקרבת ל-0, אז זה ישלח לערך הסופי, נכון? אם כך, הוא יהיה יותר חזק. כן. כן. אבל פונקציה סינוס, ובהמשך פיטלו, אפשר לקרב אותה בסביבה של 0 לקו ליניארי. זאת אומרת, השאיפה שלי כאן ל-1 חלקי x כאן ליניארית למטה, סינוס x היא גם מתקרבת באותה מידה, אז הערך הזה יהיה אינטואיטיבית 1. כן, כי את זאתי בטלר אפשר לקרב לקו ליניארי, כן, ואז זה מצטמצם, זה שווה ל-1. לא, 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 מאוד קטן, אז שניהם שואפים להיות שווים ולכן שווה 1. כן, הם מתקרבים אחד לא קשור לפיתר. מה? שווה לפיתר. אז מפתחים את זה ספציפית, פותרים לפי תיאור תיאור. מפתחים את סינוס לפי כל תיאור, ואז אפשר לצמצם מבולד. אנחנו לא צריכים לחשוב לו, אנחנו צריכים לעבוד. לא, לא, אתם לא צריכים לחשוב. זה לא הכל סדר. בסדר. אוקיי, אז אנחנו רואים שהפונקציה עצמה מתקרבת ללא מוגדרת, נכון? הפונקציה עצמה לא תהיה מוגדרת, אבל הלימיס שלה, אז זה נקרא אי רציפות, שיש שני ערכים שונים, אי רציפות סליקה. בסדר? בבית, אתם איתי, בסדר? או ששמתם אותי על הטלוויזיה הולכתם לישון. אוקיי, אז בואו נדבר על אי רציפות פיצה. תשמע, אם נגדיר פונקציה לשם דוגמה fx שווה ערך מוחלט, ערך מוחלט זה פונקציית הערך השלם של x, אוקיי? אז, פונקציה הזאת תראה, צורה הזאתי, מ-0 עד 1 בגלל 0, הערך השלם של זה 0 פסיק 0, 0 זה, כל עוד מעט. אז כאילו נגיד כלפי מטה? כן, 1 עד 2 זה יהיה 1 פסיק 1, 1 פסיק 3, זה כל 1, כן? מ-2 יקפוץ ל-2, 3 זה יקפוץ ל-3, זה הפונקציה. כן, וכאן הלאה בהמשך. עכשיו אם נבוא לפונקציה הזאת ונעשה לים fx, אוקיי, ונקבע נקודה שהיא למשל a שווה 2, ונבוא ל-a נשיב את x, נשיב את x ל-a, אוקיי, והצד החיובי, וכאן ונשאף הצד החיובי של a, אז נקבל ערך של... אם נבוא לפונקציה הזאת ו-x נשאיף אותו ל-2 מהצד השלילי ונשאף לערך 2 מכאן, אוקיי? מהצד השמאלי, מה נקבל? אז בנקודות מסוימות לפונקציה יש שני ערכים שונים, אם אני שואף מהצד החיובי או מהצד השלילי אני אקבל שני ערכים שונים לפונקציה, ללימיס, לשאיפה שלי, ועל זה נקרא אי רציפות, כי יש אי רציפות, אני לא יכול לנוע בעת בלי להרים אותו מעל הפונקציה, אי רציפות פיצה. אוקיי? בסדר, שאלות פה. יש לי פה לרוח, זה טוב. אוקיי, נקודת אי רציפות עיקרית או אי רציפות מסוג שני, נאמר כי לפונקציה F, עוד פעם אני לא כותב את כל המשפטים כי זה נמצא, בסדר? והקשב שלכם עכשיו הוא כמעט אפס. לא הייתי, הייתי במקום הזה, עכשיו אני כבר עושה. נאמר כי לפונקציה, ואתם אחרי יום עבודה גם אולי, יש כמה כאלה, אז בסדר. נאמר כי לפונקציה F יש נקודת אי רציפות עיקרית בנקודה A,
אם לפחות אחד משני הגבולות החד צדדיים לא קיים. אוקיי, אז עוד פעם, נקודת אי רציפות עיקרית, נאמר כי לפונקציה יש נקודת אי רציפות עיקרית אם לפחות אחד משני הגבולות החד צדדיים, זאת אומרת אם אני שואף מכאן או שואף מכאן, אחד הגבולות הזה אלה הוא לא קיים, אוקיי, אז היא נקראת נקודת אי רציפות מסוג שני או נקודת אי רציפות עיקרית. תמיד מדברים על נקודה בפונקציה, נכון? אנחנו מדברים על הנקודה הזאת, אבל יש עוד נקודה פה ויש נקודה פה, יש נקודה עיקרית. אוקיי, אי רציפה. זה נקרא עיקרית כי אי רציפות עיקרית. האי רציפות היא עיקרית, לא הנקודה. זה נקרא אי רציפות מסוג שני. ראינו זה, אי רציפות מסוג ראשון זה שאי רציפה, כאילו מכאן אי רציפה הפונקציה, וכאן אי רציפה, אבל זה קפיצה, אי רציפות קפיצה. היא מוגדרת משני הצדדים, כאילו הצד הזה מוגדר בערך מסוים, הצד הזה מוגדר בערך שני, אז אי רציפות קפיצה. כאן הפונקציה לא מוגדרת, אבל אי רציפה, כאילו, לא כאן, כאן. יש לה ערך בלימיטס. אבל לא היא מוגדרת בנקודה הזאת. אוקיי? אז אוקיי, דוגמה לפונקציה כזאת זה fx שווה לסינוס 1 חלקי x, אוקיי, בנקודה סינוס בכל שאר הנקודות היא בסדר, חוץ מהנקודה ששווה 0, נכון? 1 חלקי 0, אוקיי, אוקיי, עכשיו, מה הבעיה עם הפונקציה הזאת? כמו שאני שואף ל-0, אני לא מקבל ערך סופי, ערך מוגדר ב-1 חלקי x, אני מקבל ערך שרץ ואינסוף, נכון? זאת אומרת, ערך שאני חושב על הערך של ה-x ואינסוף, בואו מתקדם עוד ערכים קדימה, אין לו ערך סופי. אז כל שהוא רץ קדימה, אז 1 חלקי x, סין לא חסומה. מה? חסומה, לא? בין 0 ל-1, בין מינוס 1 ל-1. אבל מה הקשר? זה סין של 1 סינוס 1 חלקי x. 1 חלקי x שאני רץ, אני מתקרב ל-0, מה הערך שאני מקבל ב-1 חלקי x? שואף אינסוף. שואף, זה לא ערך. זה מספר שרץ. אינסוף זה מספר שרץ. מיום שהגדילו את אינסוף הוא רק גודל. נכון? כן. אז כל פעם שאני מציב סינוס במספר שהוא רץ, אז אני מקבל ערך אחר, שהוא חסור, ממינוס 1 ל-1. זאת אומרת, אם ניקח את סינוס מרחוק ונתקרב, כן? ברגע שאני מגיע לאחד, אז הערכים מתחילים לרוץ. אוקיי, ואז זה מינוס אחד, מאחד עד מינוס אחד. כן, זה חסום בין זה לזה. אבל זה כבר נהיה בתנודדות מאוד מהירה, כמו שמתקרב לאפס. אחד חלקי x רץ. אחד חלקי אפס זה לא מוגדר. אבל כאילו בהשאפה זה רץ לאינסוף, אין ערך סופי לזה. אז העיר רציפות שאין לנו ערך סופי ומוגדר, כן, באפס. לא טוב, לא, אבל יותר מהר. זה היה כיף את כל היום, הלוח היה לבן, לבן, לבן. טוב, לא. רוצה רגע, זה נשאיר? כמה זה הרבה לך? כן, כן, זה... אפשר לחוק פה, כבר תראה, שם לבן, כאן לא. אוקיי, מבחינת תרזום לבן. כן, כן, זה היה פה שאתה רואה, אני רואה את זה במסך כאן, איפה שאתה רגע וזהו, כן. זה הג'ום. אז בסדר עד כה? טענה. טוב, תרגיל בית.
אם פונקציה F מביא רציפות בנקודה A, אוקיי, אם F פונקציה G ועוד פונקציה רציפות בנקודה קושי A, אוקיי, אז זה גם הפונקציה. F חלקי G, F G, F ועוד G, וקבוע כפול F. מה יש להם? הם גם רציפות. כן? אינטואיטיבי. זה וזה קל לכם. זאת אומרת, נשמע לימיס F ש-X שואף ל-A שווה ערך כלשהו P או F של A, אוקיי? רציפה הגדרה, נכון? עכשיו הלימיס של P כפול F P או G? B נזכר את זה עכשיו זוכרת הכי קל אבל P ב... מה? F חלקי G F כפול G F ועוד G ו-BF הם כל הרכבות האלה רציפות. לא, אבל מה זה B? P קבוע כל שיעור קוסם. אתם רוצים C? לא, לא, מה שאנחנו מבינים מה אותי הזה, פיוט רוצים אלפא, למדא כאילו, קבוצה הומוגנית כאילו פונקציה... רציפה אז גם הומוגנית רציפה אז גם הומוגנית אפילו אתה בשביל גורם שם לא מבטל את הפיץ לא מבטל את הפיץ אתה יכול להוציא אותו מהלימיס כן C כפול לימיס כולה לימיס של F ש-X מתקרב ל-A נכון? זה שווה C כפול לימיס אוקיי, עכשיו תוכיחו בבית של הממשלה, להבטיח את זה, את זה, את זה קל, אלה קצת שמה. תודה. אוקיי, עכשיו בואו נסתכל על תרגיל. עם F, עיגול, G, מה זה העיגול הזה אמר? הרכבה. הרכבה זאת אומרת F, G, X. קודם כל אני מציב את X בתוך פונקציה G, אז את הערך אני מציב בתוך פונקציה F, כן? כן. אוקיי. M, G, רציפה ב A ו F רציפה בנקודה G A אזי הרכבה F G רציפה כן, לא? אינטואיטיבי הרי כבר נתון, אם F רציפה ב-GA, הרכבה גם רציפה. נקודה A, נכון? כמו בתוך השאלה זה נתון. אוקיי, ברכה. תהיה XA, XN. סדרה כלשהי השופט שואבת ל-A. סדרה של מספרים, שהערכים שלה שווים ל-A בסוף. אוקיי, במרחב ונתון כי G רציפה ב-A, אז לים שהסדרה שואפת ל-A, G עד XM יהיה שווה ל-GA, נכון? אז הנחנו סדרה של מספרים, 1, 2, 3, 4, 5, שאני שואף לערך A בסדרה הזאת, זאת אומרת הם שווים לערך הסופי, אם אני מציב אותו אני... נגיע לשיפה הזאת, נכון? כן.
ולכן F limits של X שואף ל-G A, F X יהיה שווה ל-F של G של A, נכון? האקסים שלי עכשיו שואפים ל-GA, הערך הזה. אז האיף על האקסים האלה, השאיפה ל-GA, תשאף מזה מהנדור מהנתון. אז הוכחנו שהרכבה של שני פונקציות, שהאחד הרציפה בנקודה A והשנייה הרציפה ב-GA, היא גם רציפה. הרכבה הזאת היא גם רציפה, בנקודה הזאת. כן, אני רואה את הדילמה על ברצוף. אני רואה את המחוגה על הסדר. אני זזה עדיין. כן, בסדר. וזה אנחנו פה, לא? כן. בשביל להטמיע את המידה. וכזה בנאלי ופשוט, וזה נתן לי מה זה כל כך. לא, אבל אני אעשה איזושהי דוגמה ככה במספרים. לא, אבל אתה לא יכול לעשות את המידה. אוקיי. נניח, סינוס F, X שווה סינוס X, אוקיי? G, X שווה X בריבוע. נניח A שווה 0. אז, לים של שווה ל, ש-X שואף ל-A, מה הערך? 0. אם הרכבה G שווה סינוס X בריבוע, נכון? כן. אוקיי, אז הלימיט ש-X שואף ל-לנו 0 יהיה שווה ל-לים על סינוס X בריבוע ש-X שואף ל-0 שווה ל... זה ישאף ל-0, נכון? רציפה, היא רציפה שואפת ל-R. אז הסינוס x, x שווה, בגלל שזה הפונקציה הפנימית הזאת, רציפה. כלומר, אם פונקציה רציפה, ניקח סתירה, אז ניקח סתירה, mgx שווה ל-1 חלקי x. ואז זה לא רציף ב-0, נכון? ואז ה-f, הרכבה של סינוס 1 חלקי x, היא גם לא שווה לערך סופי, נכון? לא יודע מה רצון, אין, היא לא רציפה. והרכבה, כי הרכבנו אותה עם פונקציה לא רציפה. אז לקחנו סתירה, סגרנו את המשפט. בסדר? אוקיי, משפט ערך הביניים. משפט ערך הביניים. תהיה F פונקציה רציפה על הקטע. תהיה K, מספר בין K, זה מספר M. P גדול שווה ל-A, אוקיי? Okay. אז זה קיים נקודה C, הילד C שייכת C שייכת לקטע AD, אוקיי? Okay. ומתקיים ש... מתקיים זה לא R זה K. עכשיו בהמשך יותר נוח לכתוב ככה את הקבע שם. אוקיי? מצייר את זה לא יהיה יותר מובן.
פונקציה בין קטע A ל-P, זה שקטע שהוא A ל-P, כן? Mm-hmm. יש לי פונקציה כלשהי שמתחילה איפשהו על הקטע A ל-P, פונקציה כלשהי, כן? אז קיים ערך K בין הערכים כאן לכאן, קיים איזשהו קטע במקטע הזה קיים ערך כלשהו K, תרירותי, נניח אותו כאן, שהוא יקבל ערך C בכל קטע, לא? היא רציפה מפה לפה, היא מכנסה את כל הערכים, לא משנה איזה פונקציה תצייר בקטע הזה, תעבור בין כל הערכים, גם אם קו ישר, כן? אתה נמצא בקטע הזה של זה הקשר. אז אפשר למצוא כלשהו ערך K, נמצא כלשהו ערך של S. כן? שאלה 800 שמסביר את המשפט זה היה כזה וואו. כן, גם שאלה 10 בלילה שלומדים את זה, זה עובד בשוץ. אז יש את הפאנץ'. אין פאנץ' בזה. אתה אומר לך, נמצא ערך באמצע, שהוא נמצא בין לזה לזה, עם הפונקציה רציפה. יש שם ערך. טריוויאלי כזה. סיימנו רציפות, שעה טובה, נגזרות, מה זה נגזרת? נגזרת זה, לא למדנו, זה לא משנה, אני צריך לשם עוד פעם, צריך להכין אותם, בשור ראשון שני אני גם משתם פה, נגזרת זה בעצם השיעור, איך מגדירים נגזר? בפשטות, איורית גם כן? יש לי כלשהי פונקציה, כן? הנגזרת היא בנקודה מסוימת, או שהיא סתומה ואז היא פונקציה, שותה את כל ערך, נניח שאת הפונקציה הזאת. נגזרת, מגדירים את זה על ידי כך. אני לוקח שתי נקודות על הפונקציה. פותח קו. אוקיי? כמו זה, אני מקרב את הנקודות האלה, אחת לשנייה. אוקיי? עד שאנחנו מגיעים למרחק שהוא אפסילון, ממש קטן. יפה? אז הקו שנמתח יתאר את השיפוע של הפונקציה בנקודה A. מה זאת אומרת שיפוע של הפונקציה בנקודה A? אם נלך כמו שאמרתי בצורה הפוכה, אם אני לוקח נקודה ראשונה, כן? מתקדם צעד קטן, אפסילון, קדימה. איזה גובה אני עולה בפונקציה? עכשיו זה בשני מימד, שלט מימד זה כבר אחר, זה לא, גם דברים, ארבע מימד זה כבר לא, אין דברים שם. מה? כן, כן, אם אני לוקח צעד ממש קטן, הוא מתקדם, כמה אני עולה? אבל אתה בחצר? יש לזה ערך. אתה מחסר אותו בדרך ה-X? יש שיבוע. אתה מחסר אותו ב-X. יש שיבוע, אתה עושה את הכאילו שיפוע כפול עדיף את ה-X, הצעד הקטן, אתה מקבל את כמה עלית, אוקיי? ומה זה נגזרת של הנגזרת? שיפוע של השיפוע. מהירות השינוי. שינוי של השיפוע, כמה שיפוע משתנה מצד לצד, אוקיי? קבוצה. אוקיי. ומה טלר אומר? מה מי? טלר. טלר? כן. טלר נקודה. If A שווה ערך מסוים בפונקציה, תן את הנגזרות שלה, זה n, זה מספר נגזרת, n זה 1, זה השנה, השנייה, השלישית, זה, אני יכול להגיד לך, עם הצעדים האלה, הפסיעות, בסביבת הנקודה, מה הערך של הפונקציה יהיה, בלי לדעת מה הפונקציה. אני יודע את הנגזרות, אני יודע את הצעדים שלי, אני הולך צעד קטן, אני יודע מה אני עולה, אוקיי, והשינוי של השיבוע, והשינוי של השיבוע וכל זה, אני יכול להגיד. להשאיר רציפה. להשאיר רציפה, מה, כן. גם אם היא לא רציפה זה לא נגזר, אוקיי? עוד שיש לך נגזר פרפץ לא הולך לסדר קוראים מה יש לזה? טלו? טלו לא אבא של סוויפט טלו? טלו אתה חושבים על טלו? טלו אר בסוף טלו טי? לא
אבל אתה מסתכל על האפסילון רק קדימה, ולא מסתכל אחורה? גם אחורה, גם קדימה, צריכים לקבל אותם מהלכים. כן. כי קדימה אחורה זה בסוף בחישובים זה. ובוא נכתוב את מה שאמרנו, אוקיי? מה שראינו שם ביור, בוא נכתוב את זה במילים. נגזרת, תהיה פונקציה f המוגדרת בסביבת הנקודה a, צריכה להיות מוגדרת בסביבת הנקודה a, כן? אז די, נאמר כי f גזירה בנקודה a עם הגבול. איזה גבול? f פאג a, ככה מסמנים נגזרת ראשונה, מתג, ישווה ללים, ש-h שלי שואף ל-0, f x ועוד h, פחות f x חלקי הפסיעה. אוקיי? אם הערך הזה קיים וסופי, מה זה נגזרת מפיינו? אוקיי? אם כן, אז נסמן את הגבול ב-f tag בנקודה a, ונקרא לו הנגזרת של f בנקודה a. זה נגזרת מוגדרת, בהמשך נלמד גם זה לא הסכומה שאין הערך כאילו מספר 20 אלא חומצים. אוקיי, מה שאמרנו כאן, לקחנו את הנקודה הראשונה, כן? שזה ה-fx הזה, אוקיי? לקחנו פסיעה של h, עכשיו אני מגזים, כן? וזה f של x ועוד h, זה f של x, אוקיי? כמו שאני מתקרב בערכים האלה זה נהיה מאוד קטן, נכון? זה שואף לאפס, אני משאיר אותו את המרחק הזה ביניהם לאפס, הערכים האלה מצטמצמים, מתקרבים, זה שואף לאפס? חלקי משהו שואף לאפס? אז אם הגבול קיים, שאיפה למעלה לאפס, שאיפה למטה לאפס, אז יש לי מספר סופי, כמו שהשאפנו את סינוס x חלקי x נימס לאפס, כן? קיבלנו ערך סופי בסוף, אז זה לא תגדל, זה שואף לאפס, זה כבר נכתוב בעצם, וזה גם שואף לאפס, זה שואף לאחד, זה אותו סיבור כאן, אני שואף לאפס כי הערכים מתקרבים אחד לשני כי ה-h שואף לאפס, אז fx שואף מתקרב אז למעלה הוא אפס? למטה אפס, שואף לאפס, שואף לאפס אז אני מתקבל ערך סופי, אם קיים ערך סופי והפונקציה מוגדרת וקיימת בנקודה ה-e אז אני מקבל ערך סופי, אם אני מקבל ערך סופי, זאת אומרת הוא ערך סופי וקיים, אוקיי? אז יש נגזרת בנקודה ה-e ונקרא ב-f טייפ a זה הנגזרת של הפונקציה a, אוקיי? יש עוד סימון, גם f גדולה שמסמנת את הפונקציה ו-f קטנה שמסמנת את הנגזרת. בדרך כלל אני אוהב גם לשים tag בשביל להיות פתוח שזה לא פתוח. בסדר? אבל לפעמים גם מסמנים את גדולה ומתמנת קטנה. ואם אנחנו רוצים לעשות נקודה שנייה, מסמנים איך קטנה במים. לא יודע איך. לא, זה מישהו קטן לי. זה לא הבדל גדולה קטנה. זה ללמד בהמשך שלנו שאני יותר משתנה איתם. בואו עכשיו נשים את הבסיס. אוקיי, אז בואו נראה. נקודה של חלקה. שם. רוצים. נגזרת של חלקה x חזקת k, נגזרת שווה ל-k, x, k פחות 1. זאת אומרת, אם if x שווה x ברביעית, if tag x יהיה שווה ל-4 x בשלישית. כן, ה-K יורד למטה, אוקיי, איך נקבל את זה? אם h שואף ל-0, x ועוד h ו-k, פחות x ו-k, ש-h למטה,
נכון? אוקיי. אוקיי. יש כאן טעות בדפים. אז שים לב מה שאני כותב. זה x ועוד h, נכון? קט-K לפי בטוח ניוטון. x קט 0, כן? לא זה, בטוח כאן. כן. לא הבנתי למה זה. מה? איך עברתם את זה לי? איך עברתם את זה לזה? שקול. לא, שנייה. שקול פייל שלמה. לא, לא. שנתה את שקל למטה, בסקור, כן? איך אני מותח את זה? הדבר הזה, איך אני מותח את זה? X חזקת K, נכון? כפול H חזקת 0. כי כשאנחנו עושים X בריבוע ועוד A בריבוע, אנחנו עושים X בריבוע כפול A ב-0 ועוד 2 AX, נכון? כי זה, השניים הגיע בגלל ש-X בחזקת 1 a בחזקת 1 ועוד a בחזקת 1 ו-x בחזקת 1 ועוד a בריבוע, נכון? אתה פותח בינום ככה. פיתוח פתאום, לעשות ויקיפדיה פיתוח בינום, קצת פרס. אוקיי. וזה יהיה פחות הדבר הזה, נכון? וזה בפועל. כן? כל זה. פתחנו את האיבר הראשון, זה מוריד אותו. אוקיי. נכון? אז נמשיך הלאה, אז דברים בסדר. האיבר השני יהיה x ועוד h בחזקת k פחות 1 x 0. האיבר שאחריו יהיה x ועוד h בחזקת k פחות 1 x ועוד כן הלאה. נתראו צריך למחוק. אוקיי, ועוד עד שנגיע ל-H חזקת 0 זה 1, 2 ומדיעות זה בחזקת 0, KX פחות 1. כמובן, ישירות חילקנו גם ב-H כולם הורדנו את ה-H בתוך זה, חילקנו ב-H כי H יצא, הורדנו אחד, כי יש חלוקה ל-H ש-H שואף ל-0, נשאיף כל זה את ה-H'ים ל-0, גם כשיש H אנחנו נשאיף את זה ל-0, בסדר? ואז נקבל X, K ועוד X, K פחות 1, אוקיי? כל הדברים, אנחנו משאיפים את ה-H'ים ל-0. אז כאן יש לי 0 k מלכות 1, זה כפול x, זה מתאזן, זה x ו-k, וכאן ב-0, אז זה גם מתאזן, עד לפני זה, זה כפול זה מתאזן, יוצא k מינוס 1. עוד פעם, k מינוס 1, שאפנו את זה ל-0, כן? אז יצא לי x חזקת k מלכות 1 כפול 1. אוקיי, x זה 0 בחזקת k מלכות 2 כפול x, זה נהיה x. וכן פחות אחד, כל הדבר הזה, כן? וכן הלאה. אז את זה כמה פעמים אני מקבל את הרצף הזה? הרצף הזה קיים לי כ פעמים. אני שווה kx, כן? אז דרך הנוסחה פיתחנו את המדע. איך הגענו לזה? מישהו מצא את זה פעם אחת, אז אנחנו זוכרים את זה בעל פה. אבל ככה פיתחנו את זה, בסדר?
זה וואו. באמת לא. בקטע של מתמטיקה. לקרוא ספר לנו? לא. לא, לקח את זה ועשה מזה משהו, אבל לא המציא את זה. לא יודע, אני המציא את זה עד שלא. לא, אני יודע שנראה לי ניוטון מציא. מה? מגזרת מילסים. וואי, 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 גלות. דווקא זה מתקבל. מי עשה לנו בעיות עם הנגזרות? לא, אני מספר. אוקיי. ממציא הנגזר. מי ימציא את הנגזר? פה יש שאלה כזאת. אז הוא מנזיל הבנה שתן עושה את הסתרה השני בפיתוח רעיון הנגזרת לשם משפט רול. מי? רול. מי זה רול? לא. אוקיי. מחר או מחרתיים, מתי שיזדמן יהיה לך הקלטה בזום. מצוין, תודה. אנחנו בדקה כלשהי, נדבר. תודה רבה. חבר'ה שהקלטה בתקטעי טובה. רול הציל נגזרות ב-1652. רגע, לא? אולי ב-1692. אוקיי. טוב, יש מקובדיה. אוקיי, נגזרת. 1690. 1690. אבל הציל התעסקו במעברת והשפטית. עסקו במעברת והשפטית והוא מציל משוואות. נגזרות. נגזרת. של... לן x. יש מחשבה? מה הנגזרת של לן x? מה זה האחד? לן x זה ה-x. אז בואו נציב limit g h שואף ל-0 של לן x ועוד h פחות לן x חלקי h. מה עושים עכשיו? בכללי הלן לן x פחות z זה לן, לא יודע כבר, אני לא, כן, אני מאלתר עכשיו, h שואף ל-0, חלקי h, z x ועוד h חלקי h, כן? כי לן p פחות לן a שווה ללן p חלקי a, כן? כי לן זה הפונקציה ההפוכה של e. אוקיי, והמינוס הוא בעצם חלוקה, כי אתה אומר e חזקת p חלקי e חזקת a שזה שווה ל e. אוקיי. אוקיי, לא, סבבה. אז עד עכשיו עבדנו נכון. חלקי לא h. אלה עירוניים עכשיו זה לא h, זה x. זה x פה. אני לא רוצה לכם אתם מבינים. זה היה נראה כמו x. אוקיי. אז מה עושים עכשיו? אז זה שווה, זה מסגר, זה שווה ל-lim h שואף ל-0, כאשר 1 חלקי h יוצא החוצה, ותקבל לן של 1 ועוד h חלקי x. אוקיי? משהו כפול לן ביתו עולה לחזקה. ה-h שואף ל-0. אז אתה חלקי h שואף ל? שואף ל... אין סוף. אחד ועוד משהו 0, נכון? זה 0. אחד ועוד משהו
הנפטן, חזקת משהו מאוד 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 של אינסוף. מה היה לך יהיה? משהו ממש שואף לאינסוף, נו אחד, שואף לאחד. לא, הוא לא שואף לאחד. אה, לא שואף לאחד? לא, זה לא היה לאחד. מהגדרה, אחד ועוד. אוקיי. A חלקי X חזקת A אוקיי, לימיס של הדבר הזה ש-A שואף לאפס זה ישאף ל-E חזקת X גם נתון לא מישהו בדק את זה הסדרה הזאת אחד פלוס היא הגדרה של E אחד ועוד אחד חלקי X אוקיי בחזקת X X שואף לאינסוף עכשיו, רגע, זה תשובה E או E בחזקת X? התשובה של הדבר הזה, הדבר הזה הוא שואף ל-E, חזקת X. כן, אז זה שווה ללאן, E, חזקת X, או זה לא חזקת X, זה חזקת X, חזקת X. מה זה שווה? מלן E אז גם מהביטוח הזה הצלחנו לפתח את לן X זה לן E שלי, נכון? לן E הפונקציה האופטית שלי זה לן אוקיי, אנחנו בצד חוקי הלן שיהיה לכם לן A P שווה לן של A ועוד של B, וזה אפשר גם לגזור את ה-1 חלקי לן של A חלקי B יהיה שווה לן A פחות לן של B A לן B שווה ללן A B בחזקת A אוקיי בסדר? נגזר של סינוס מה זה? נגזרת של סינוס X אג שווה ל סינוס X מה נגזרת של סינוס X? סינוס? כן איך? סינוס דג X ישווה לים עוד דבר להגדרה, כן אותה הגדרה לא שינינו הגדרת הנגזרת זה הגדרת הנגזרת H סינוס X שווה ל H פחות סינוס X, נכון זה הגדרה? שווה ל לים H שואף לאפס עכשיו יופי אתם לא יכולים לדבר במיקרופון למה אתם לא יכולים לדבר במיקרופון? סתבו לי בצ'אט אוקיי ג'אבלי נכון? מי דיבר איתנו? מאמון מאמון אתה יכול רגע להסביר פה כי... מה? שפספסתי. אלה? כן. זה לא גרונומטריה. A כפול B. זה נכון. זה לנה. זה נכון. A חלקי B. זה נכון. לא מפלוס. אוקיי? A כפול לן B. זאת אומרת, יש לי לן B
ועוד למפי, ועוד למפי, אוקיי? אי פעמים. פעמים. זאת אומרת, זה פעמים, זה לן פי כפול פי כפול פי. הם פעמים. זה לן פי מצטדר. נכון? זה מה שכתוב פעם. או בעצם לא אין פעמים, אי פעמים. איך הפכנו מאי לאין? מה? לא יודע, צהר? השעות, השעות. אין מה לעשות. אוי אוי אוי, מה שאתם עושים בקוד הזה? אין פה קצר נכון. יאללה, דברים, לבטאים, אז אתם מאוד קשים. אוקיי, בסדר? אז יש פרק בגונומטריה שאומר סינוס A פחות סינוס P שווה סינוס A, פרק בגונומטריה שאומר סינוס A פחות סינוס P יהיה שווה ל... סינוס A ועוד P חלקי 2, קוסינוס A פחות P חלקי 2. כן. אוקיי? נתון טריגונומטריה. עכשיו לסינוס X ועוד A פחות. ומציבים את זה, ואז אנחנו נקבל ששני קוסינוס, שני X ועוד H חלקי 2, סינוס H חלקי 2 חלקי H זה שווה ל... רגע, זה הגענו ל-2X 2 סינוס קוסינוס ל-X? כן, יש לו 2X במשוואה כן, כאן כאילו כן, איך נגענו ל-2X קוסינוס A פחות P זה אמור להיות בגלל גונומטריה וזה סינוס A, סינוס B, תציב אחד מהם X פלוס A, פלוס H בתור A ומינוס ה-X בתור B, קוטה 2, גם בקוסינוס תגיע לזה, הסינוס תגיע לזה. תעמק בזה. כשאתם מדברים מובן. לא צריך להיות X פלוס N מינוס X. איפה? N, H. אה, זה H, אוקיי. H, H. אוקיי. הקוסינוס אבל זה A מינוס B. X פלוס H מינוס X, לא? צריך להתעמק בזה בכלל הזה עוד פעם. לא? אני צריך להסתכל בזה בכלל הזה עוד פעם. כאילו סתם בהצבה, לא... כן, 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 זה הביטוח כאן נכון, צריך להסתכל במשוואה אם זה פלוס או מינוס, אוקיי? אז הפכו את זה למינוס, צריך להסתכל על זה, מה הבא קודם? כן, כן, לא בשעות האלה, אני מתאר מעתיק. אוקיי, אז זה שווה ל... רואים שזה, חלקי זה, דיברנו על זה היום כבר, כן? סינוס X חלקי X, זה שואף ל... אוקיי ואז ה-H השתיים הזה, כן? אם כך יכול לשים כאן, נכון? אז את זה אני מקבל להשפה לי אחד כן? זה בפנים, בפנים אותו דבר את זה שואף לאפס, נכון? והשתיים יורד, מה נשאר? אוקיי, קוסינוס X תג יהיה שווה למינוס סינוס X. בקוסינוס היה לו חלקי X במחנה, אז איך העלמת אותו? איפה? כאן, יש X כאן. במחנה מה זה? זה שתיים. עשיתי לזה x 2, עשיתי לזה x 2, אוקיי, דוגמה לפונקציה רציפה בין הגזירה, אוקיי, פונקציה הזאת, ערך מוחלט x, f x שווה ערך מוחלט x, כן? בנקודה הזאת, כי אם נגיע מהכיוון הזה יש לי שיפוע 1,
גם בכיוון הזה יש לי שבוע שלילי עכשיו, נכון? אז בנקודה הזאת אין לי גזירה. אוקיי. עוד טוב, תראה לי גזירה. אני אראה לכם נושא מאוד כבד השנה, מה זה אתם לא... מה, מה היה לנו? היה לנו מה זה שעברו, אבל מה זה מה? שור דיפרנציאל קוגיה. לא, מה, פספסנו כזה כיף? נגיד על הוסיף את זה, לא בעיה. זה כיף לך? תבואו, מה, באתי פה בשביל ללמוד, לא בשביל... כן, לא בשביל לקצץ. C, קבוע, כפול פונקציה, טאג, יש שווה לקבוע, כפול ההגזר של פונקציה ועוד פונקציה, גזירה, תהיה שווה לנגזרת הראשונה ועוד נגזרת השנייה. F, G, גזירה, זה הרכבה, כן? זה, לא, לא, טובה, כיפת. זה פונקציה ראשונה, כפול שנייה, ועוד פונקציה ראשונה, כפול הנגזרת של השנייה. וזה נובע החלוקה, זה שווה לפונקציה הראשונה, פחות פונקציה הראשונה כבר נגזרת שנייה, חלקי בריבוע של הפונקציה G. אוקיי? ועל השרשרת, תהיה פונקציה גזירה בנקודה A, פונקציה G, פונקציה גזירה בנקודה FA, אז F מורכבת G, טאג, יהיה שווה ל... נקודה A, G, טל, F, A, כפול הנגזרת של A בנקודה. אחד, C זה כאילו פונקציה? מה זה C? קונסטנט? באחד. מה זה C? קונסטנט. אוקיי? כבר נתקדם? דוגמה לעניין הזה? A, חזקת 8x, טאג, שווה ל... הנגזרת, אם נניח ש... if x זה e בחזקת x, אוקיי? gx זה 8x, אז זה בכלל השרשרת זה הנגזרת של g, שזה 8, נכון? כן. אוקיי. כפול הנגזרת של e, e 8x, e בחזקת מה הנגזרת שלי? x, מה הנגזרת שלה? הנגזרת שלה היא עצמה. למה? פתח את זה, פתח את זה שעור בית, פתח את זה. זה כיף לפתח את זה. זה לא מפתח, נשאר בעצמו קום. פתח יותר ואז אתה נשאר עם אי, בסדר? אוקיי. זה מה שכל הכלל של שלנו. קודם כל בזה אתה נגזר, זה נקרא פונקציה פנימית. אתה עושה גזירה בפונקציה פנימית ואז אתה גוזר את הפונקציה עצמה. הוא מתייחס לפונקציה פנימית כמשתנה. נקודת קיצון, מה היא?
נקודת קיצון בפונקציה... נקודת מינימום, מקסימום. כן. לא, או ביטול. כן. בוא נגיד ששם. נקודת קיצון יכולה להיות נקודה שהיא מקסימלית, נקודה שהיא מינימלית, ואם אנחנו נמצאים בפיתול כזה, זה. אנחנו שידע להיות נקודת קיצון. בכל השלושת נקודות האלה, מה התכונה הבולטת? ביותר שהשיבוע של הפונקציה הוא... שיבוע של הפונקציה הוא... למה? אם אני רוצה להגיע לגבול של ההר, בקצה של ההר למעלה, אני עולה, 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 עולה. אם עולה, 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 נכון? אז שיניתי משיבוע חיובי לשיבוע שלילי, מעלייה לירידה, אז סתם אני אעבור בנקודה שהיא אפס. תגיד, למה בתרגיל, היה לנו את התרגילים מהערך הוחלט, למה לא אמרנו שהשיבוע שם הוא פשוט אפס? יש שם לא אפס. איך אני אגיד שהוא אפס שהוא לא אפס? לא אפס. איך אתה מחליט שזה יהיה? שאלה בבקשה. ברשותך, אני רואה אותך שאתה קורא מדפים, במקום לרשום בשיעור, אלא רק להוסיף הערות, זה דברים שהם באתר הקורס? מה שאתה קורא מזה? החוקים? או מה שיהיה? הדף הזה כבר עלה היום, בשעה 2 ללמידה. אני נמצא שם. אוקיי, אז זה מה שבאתר הקורס, מה שאתה מחזיק ביד. כל פעם, כאילו מה שיהיה בשיעור זה באתר הקורס יהיה. זה מה שאני מעלה, כן. אוקיי, מצוין. אז ככה כאילו רק מוסיפים הערות במקום לרשום. אין בעיה. כן. הכל בסדר. תודה. זה יכול להולדת, זה עדיף. תהיה עם קשר. אוקיי. עוד פעם, מה אמרת? לא שמעתי. אני אומר, אתה יכול להולדת, זה עדיף. תהיה עם קשר. מדברים, אני מקרים עם הדפים, יש עוד מעט מה הקטנה. אני מסתיר, עדיף ככה. תהיה בקשר, בלתי עדיף משהו לכתוב. תודה. כל הדפים נמצאים. אוקיי. אוקיי, מתי? מה? למה לא משהו שאלת שזה לא מינימום? תגיד על זה. הוא שואל על הפונקציה הזאת. כן. למה הנגזרת לא מוגדרת? למה שזה לא מינימום? הנגזרת לא מתאפסת, פה אין נגזרת, לא מוגדרת, אבל זה לא אומר שזה לא מינימום. בהגדרת מינימום זה הנקודה הכי נמוכה, הערך הכי נמוך. זה מינימום. מה זה הגדרה של מינימום? תהיה פונקציה איפה מוגדרת בקטע I, אזי. x בקטע הזה נקראת מקסימום מקומי אם קיימת סביבה, זאת אומרת הנקודה הזאת תקרא מקסימום, כן? הנקודה הזאת תקרא מקסימום, קיימת סביבה שהיא הערך הכי גדול לפונקציה שלה, הנקודה הזאת קיימת, נקראת מקסימום מקומי אם קיימת סביבה g המוכלת בקטע i של x1 כך שלכל x השייך לקטע הזה g מתקיים שכל הערכים פחות קטנים מהערך הזה. אוקיי? מה שכתוב, ציירנו. רגע, קודם הקטע של המוקלט, זה אינטואיטיבי, זה נראה שאין לי... אוקיי, לפי ההגדרה של המינימום אין לי גזרת. אתה מגיע מכאן, לא מקבל ערך. מגיע מכאן, אתה מקבל ערך עכשיו. אין לי גזרת, אבל זאת היא מינימום. לפי הגדרת הנקודה המינימלית ביותר, נקדרת המינימום, קיימת סביבה. מה ההבדל? קיימת סביבה, אוקיי? מה הדרך? יש לנו דרך פשוטה לבדוק אם זה מינימום, אם קיימת מגזרת, מגזור לשנות לאפס, או שזה מינימום, בסדר? ואני מקיים מגזרת, לא קיימת, זה אומר שזה לא מינימום? דוגמה, כאילו, כך סביבה קטנה, זה ההגדרה של המינימום, או המקסימום, של הנקודה הזאת של הפונקציה, f בנקודה 0, כן? כאשר כל ה-x'ים השייכים לזה חוץ מזאתי, כל ה-x'ים מסביב, אוקיי? כל ה-x הם ה-i'ים, הם גדולים במקרה הזה שווים ל... לא שווים, גדולים ל-0. אוקיי, זה מקומי. אוקיי, כל נקודה אחרת על העקומה הזאת, בסביבה הזאת, כל נקודה אחרת היא מעל הנקודה הזאת, נכון? והיא מוגדרת הנקודה הזאת, יש ערך שם, תראו 0. נכון? אז זה המינימלי, זו הפונקציה, אבל הנגזרת לא מוגדרת. זה פה יהיה מינימלי. כן, דבר. דרך למצוא את זה בפונקציה רציפה, זה להשוות נגזרת לאפס. בפונקציות רציפות, כמו שמתקיים, שהנגזרת תתאפס. זאת אומרת עוד פעם, יכול להיות שלפונקציה אין נגזרת, זאת אומרת מינימלית.
הוא לא סופר. אבל אם הנגזרת מתאפסת, זו נקודה חשודה להיות קיצוני, או מינימום או מקסימום. או לא, או ביטול. נגיע לערך, לא משחרר. אוקיי. אוקיי. אז, עוד תזכורת. אם, if tag גדול מ-0, זאת אומרת שבוע חיובי, זאת אומרת אנחנו בקטע של עלייה בפונקציה, אז הפונקציה מונוטונית עולה בקטע הזה, ואם זה לא כל הפונקציה, אז הפונקציה מודדת כמונוטונית ועולה. כל הזמן יש עלייה, אוקיי? אותו דבר, אם if tag קטן מ-0, לאורך כל הפונקציה, אז היא מונוטונית יורדת, אוקיי? ואם f שווה ל-0, אם f שווה ל-0, אז הפונקציה היא קבועה, קו ראשון. כל האורך שלה, השבוע של ה-0, אז היא קו ראשון, כל האורך. אוקיי? עכשיו בואו נגדיר תור טור טיילור. אוקיי? אז הגדרה של טור טיילור, פשוט מדי R'ים בזה, טור טיילור של פונקציה x יהיה שווה ל... סכום על. n שווה 0 עד אין סוף של x 0 לא סליחה של הפונקציה נגזרת ה-n שלה ב-x 0 אוקיי? אז כמו שזה נוקם מ-0 הנגזרת ה-fc תהיה פונקציה עצמה נכון? אז התחלתי בנקודה עצמה שאני מכיר את הערך שלה ב-x 0 ואני רוצה לחפש כל x אחר כפול x פחות x0 זה המרחק שלי בנקודה 100 נקודת 0 שאני מכיר את הערך שלה בקסקת n n עד צוות אוקיי? מה שאמרנו קודם אני יודע מה הפסיעה שלי הקודם פסיעה שלי x פחות x0 ואני מכיר את הנגזרות אני יכול לדעת כמה אני עולה על הפונקציה נכון? או שאני מתקדם צעד ויש לי ערך של פונקציה עכשיו ואני מכיר את השיפועים אני יודע כמה אני אתקדם, כמה אני אעלה. זה אין עצרת? זה אין עצרת, כן. ומתאימה הנוסחה הזאת מתארת. x בחזקת 0 היא בפועל כאילו אקסטורט. פונקציה בנגזרת האפסית היא הפונקציה עצמה, נכון? אז יש את הפונקציה עצמה. בנקודה כלשהי x0, כן? והדבר הזה בחזקת 0 מה הוא? כל ה-x זה, אז... כל דבר בחזקת 0 הוא? אחד. יש את הערך של הפונקציה עצמה, נכון? ועוד f tag x0, נכון? השבוע שלה, של הפונקציה, כפול ה-h חזקת 1 חלקי 1 עצר, נכון? זה דבר פשוט. זה אומר, מה השיבוע של הפונקציה, מה השיבוע של ההר, ולוקח על x צעד, גם אני עולה בהר, נכון? אוקיי, עכשיו יש תיקון. התיקון אומר, אוקיי, אבל ההר הוא לא בשיבוע ישר, הוא כאילו... אוקיי, אז אני אקח את הפונקציה השנייה, הנגזרת השנייה שלה. אוקיי, ב-x0, ניקח את הגודל של הצעד, נחזק אותו בריבוע, בגלל שזה קטן, אני ממעיט ממש את הערך שלו, כן? מכאן אם היה h הוא חצי, אני כבר מדבר על רבע, נכון חצי בחזקת 2 זה רבע. וגם כן, אני עוד ממעיט בארכור. ועוד הנגזרת השלישית, מנקודה x0, זה ערך סופי, כפול הפסיעה. ואני ממשיך לפתח את זה, עד גבול מסוים. מה זה נותן? מה זה נותן למשפט הזה? למשל, E, איך אתה מחשב את הערך של E ב-0.5? אני יודע ש-E בחזקת 0 שווה ל-1. אני מציב את השערה בטלו ומקבל ערך מאוד קרוב. הערה, תרגיל, E. אוקיי, חשבו את E בחזקת X בסביבת X שווה 0 בסביבה. אוקיי, של X שווה ל-0. אז, אני יודע ש-E בחזקת X
בכל נגזר קושי, מה שווה? איך, משחק X. זה אני יודע. X, סליחה, מה שעה? אוקיי. E בנקודה 0 שווה ל-1. קל, כל הנגזרות שלה. גם כן, E נגזרת Nית. פסקת 0 ש-X שווה ל-0. כל הנגזרות שוות ל-1, נכון? זה קל. אז בואו נציב טור טלו ל-E X בנקודה X ושווה ל-1 X 0 חלקי 0, נכון? דבר ראשון זה 1, כן? קיבלנו 1 ועוד 1 כפול X פסקת 1 כ-1 עצר ועוד 1 כפול x בפסקת 2, חלקי 2 עצר ועוד x בפסקת 3, 3 עצר ועוד כן הלאה, נכון? זה טור טלו, בסדר? זה הביטוח? טלו אמר אנחנו הצבנו, בסדר? מה גילינו? איך אתה מחשב את E? איך אתה מגיע לערך שלי? יש לך פונקציה שאומרת אוקיי, יש לי פונקציה F X שווה X בריבוע, עושה את הערך שלה בנקודה 4, זה 4 בריבוע, יודע שזה 4 כפול 4, יודע שזה 16. איך אני יודע? 16, הילדה שלי בבית הבאה, פעמיים, מגיע ל-16, זה קל. איך אתה מחשב את זה? בנקודה X שווה חצי. איך אתה מחשב את זה? אצבעות? איך אתה לא מחשב את זה? אתה יכול להראות איך אתה משתמש באלו הזה? כן, אני מראה עכשיו. לא היית שומע, די תפס. פונקציה כזאת, אוקיי, הודע לך ש-F ב-0 שווה 1, איך אתה מחשב סינוס של שליש? הולך למחשבון, מחשבון איפה הולך? איך אתה מחשבון את המערך? טבלאות, לא יודע איך לחשב את זה, כמו שאתה הולך לטריגונומטריה, כן? זה המקביל, חלקי זה, אז אני מחשב את הערך ורדיאנים, אבל זה גם כן לא קל, אבל כשאני גזרתי את זה, אז בואו נציב, אוקיי? אז טלור של E, מה אני רוצה לחשב? בואו נגיד של ערך X שווה ל-1, בסדר? אז בואו נפתח את זה, זה יהיה שווה ל-1 ועוד 1 כפול 1 ב-1 על חלקי 1 זה 1, נכון? ועוד הערך הזה כבר חצי, נכון? ועוד הערך שאחריו זה 1 חלקי 3 עצרת ועוד 1 חלקי 4 עצרת ועוד, אז כשמחשבים את זה למקום האיבר הרביעי, אוקיי, תהי באיבר הרביעי, נקבל את הערך של 2.6666. אז אחת הדרכים זה נוט לטור טלו, בסדר? אוקיי, נושא אחרון, זרז, עושים נגזרות, אני אגדיר שנגזרת זה עם פונקציה קיימת ורציפה, אז הנגזרת, הפונקציה קיימת, אז האינטגרל שלה יהיה שווה ככה, נכתוב את זה אם x שווה אינטגרל על קטע של f x לפי
איקס. אוקיי? רימון קושי הגדיר את זה כשטח מתחת לעקומה. איך עושים את זה שטח מתחת לעקומה? אל תסתכלו עליי ככה, תגידו מה רוצה לפניי שעובר את הכיף. זמן קצוב. מה לעשות? אתה עושה את זה דברים, אז כן אני מביא שתיים, זהו. אוקיי, אז יש לי עקומה כזאת. איך אני מחשב את השטח? אחריה? סייטה, כן. אבל כל מוגדיר את הקטע, נכון? את הקטע בוא נגיד 1, 3, אז זה, פה זה 2, אני עכשיו גובה 2, אז מה השטח כאן? פשוט טרופז. כן? זה וחוד, זה וחוד. אוקיי. עכשיו מה כל השעה? הוא מנהל את הצורה הזאת. אז הולכים ועושים מלבינים קטנים כאלה, כן? מלבינים כאלה, קטנים. ממש מלבן ועוד מלבן ועוד מלבן ועוד מלבן. והערך שלו כאן, והערך שלו כאן אני יודע, נכון? לפי הערכים האלה כאן למטה, אני מציב בפונקציה, אני מקבל את הגובה. את המרחקים האלה אני יודע, נכון? אז אני מכפיל את זה בנקודה האמצעית כאן כלשהי, אני אקבל את השטח. זה הגדרת רימון קושי לנקודות. כן? אנחנו נמשיך לדון בזה. דוגמה בתרגילים, סבבה. בסדר? אפשר להגיד שסיימנו. תודה רבה. הדבים באינטרנט, הדבים יעלו, תוך ימימה גם הרצאה תעלה מוקלטת. אנשים בבית, סיימתם, יש שאלות. תודה רבה לך. שיהיה יום נעים. שנה טובה. תלווסר.